כשאני שומע את הסיפורים שלכם, אני שואל את עצמי, לדעתי כל אחד שואל את עצמו, מה היה קורה אם אני הייתי שם? האם אני הייתי יכול למצוא את הכוחות להציל את עצמי ולהציל אחרים? זה בכלל לא מובן מאליו. ולכן הסיפור שלכם הוא מופת לרוח האנושית ולתעצומות הנפש שתמונות בתוך העם שלנו. אני חושב שהסיפור האישי שלכם שזור בסיפור התקובה הלאומית שלנו, ואין לזה המחשה טובה יותר. הרצון לחלוטנו לא מש מן העולם. זה פשוט לובש צורה, ומשנה צורה מדור לדור. אבל מה שהשתנה זה היכולת הקולקטיבית שלנו להגן על עצמנו, להדוף את מבקשי נפשנו. זה השינוי הגדול שחל במשובנו לכאן. ואני רואה את הסיפור הזה, את הסיפור הלאומי, כבעצם בבואה של הסיפור האישי שלכם. ולהפך. אני לא יכול להגיד לכם שלא יהיו ניסיונות נוספים להשמיד אותנו, כי הם מתקיימים כל הזמן. אבל אני מוצא בסיפור שלכם, סיפור השואה והתקומה, החיים שלכם זה השואה והתקומה, כערובה הגדולה והטובה ביותר להמשך הקיום שלנו.